Ruth? Good. I have the question to Victoria. כן, אני פה. She's not yet. לא, אני פה. פה. היי, ויקטוריה. היי. כן, אני לא יכולתי לבדוק את זה בבנק ישראלי שלי, אך אני אבדוק את זה בבנק רוסי, ואני אתן כל הפרטים. טוב, בסדר. אני רוצה the swift. טוב, אז אנחנו עוברים לאות י', ובאות י', למי שעוד לא יודע, יש כל מיני וריאציות, ולכל וריאציה אתם תיתנו שורה ברישום שלכם, במה שאתם רושמים, כדי שיהיה מקום לדוגמאות. אז היות לבד, זה הצליל אי, כן? וכבר ראינו בדוגמה הראשונה של א' אילמת, אין, כתבנו א' י' נ' סופית. ניקח עוד דוגמה עם האות י' הזאת, למשל, פינף, לא, זה לא טוב כי יש אותיות שעוד לא ראינו, נגיד טינט. טינט, אתם יודעים מה זה? לא. אף אחד? טינט, המילה באנגלית? לא, אנחנו מדברים על יידיש, דוגמאות. רגע, כמה אתם עכשיו שם? עכשיו 7. 7. טינט זה עופרת? סליחה? לא. לא? טינט זה דיו. אוקיי. דיו. אז טינט, ת' י' נ' ת'. עוד דוגמה אחת עם היוד הזאת, נגיד, פילו, לא, גם, שוב, עוד שעוד לא, ניקח דוגמה, טוב, לא חשוב, פיפרנוטר, תרשמו, פיפרנוטר, פי, עם דגש בפי, יוד, עוד פעם פי, עין, ריש, נון, א' קמץ, ת' עין ריש. פיפרנוטר. מה זה פיפרנוטר? זה איזה חיה שלא יודעים בדיוק מה זה. בעברית יש לה שם, אני אנסה להיזכר. כן? אבל זה הכל בשביל היוד, אז לא משנה בינתיים כל היתר. אז יוד אחת זה תמיד אי, הצליל אי. עכשיו, שורה אחרת אתם רושמים, שני יודים. שני יודים לבד, יוד יוד. האם אני יכולה להוסיף משהו שאני פשוט שמתי לב צריך תמיד, כן. כשאני בדקתי את השיעורי בית, אנחנו לא צריכים חיריק מתחת ליוד כאשר זה יוד אחד. זאת אומרת, פיפרנוטר זה פשוט יוד בלי חיריק מתחת ליוד. בטח, אני לא אמרתי חיריק. כן, אבל זה היפר-קורקציה של אנשים. מישהו כתב, כן. לא, זה הולך בלי חיריק, ברור. זהו, עכשיו, שני יודים, זה הדיפתונג, הדו-תנועה, דיפתונג A, באנגלית הייתי כותב EY, זה הצליל A. כל פעם שאנחנו שומעים במילה ביידיש, לא מהקומפוננט העברי, אבל מילה ביידיש, אנחנו שומעים את הצליל A, אנחנו כותבים שני יודים. תיתנו דוגמה. ייד. לא, ייד זה לא A, זה ייד. לא, זה לא הצליל הזה. זייגזונט. שיינטוך. טוב, אבל תיתנו דוגמה לא של שם. זייגזונט. זייגזונט. איידל. זייגזונט זה לא A. כן. הנחייבן. כן. איידל. אל תדברו ביחד. אמרתם גיין, ללכת. אז כותבים ג' י' נ' סופית. הנחייבן. הייבן זה לא A. את אומרת הייבן, אבל זה גם לא
זה לא יידיש ליטאית, זה יידיש פולנית. אנחנו מדברים עכשיו על סטנדרט יידיש, היידיש המקובלת והגרמטיקה הכללית של יידיש. אז גיין, עוד דוגמה. ציין. וייטון. וייטון, אני לא שומע A, אני שומע וייטון. ציין, שיניים. עוד פעם? שיניים, ציין. היילן. צווי, כן. אז צווי, עוד דוגמה, זה צווי צדיק, שני ו"ים, שני יהודים. היילן. צווי, רק רגע. אז צדיק, צווי וובן, צווי יהודים, כן? אז זה צווי. זייגר. עוד דוגמה אחרונה. זייגר. בסדר, יש שם אותיות שעוד לא ראינו. תנסו... היילן. איך? היילן. מה הפירוש? מה זה אומר? To carry. To carry if somebody is sick. If somebody is sick. היילן. כן, זה לא היילן, אלא היילן, למד נון בלי עין בסוף. אז היי, יוד יוד, למד נון סופית, בלי עין. היילן. כן? לצברים, וכנראה גם לא לצברים, קשה להגיד שני קונסוננטים ביחד בסוף. למד נון, לן, ולא לן. אז זה היילן. כן? לרפא, מה שרופא עושה, הל, בסדר. אנחנו עוברים לקומבינציה הבאה, עוד קומבינציה עם יהודים, תרשמו בשורה אחרת, צווי יהודן, אבל מתחת לשני היהודים פתח. כן? מינוס כזה, מתחת לשני היהודים. זה הצליל, בלועזית תכתבו AY, I, כאשר אתם שומעים את הצליל I, כותבים שני יהודים עם פתח. וייס, לבן. אז שני ו"ים, שני יהודים עם פתח וסמך. לבן, וייס. אייזן? מישהו שעוד לא אמר דוגמה, אלה שכבר אמרו, תחכו, אל תגידו, עוד דוגמה בשביל שני יהודים עם פתח. דרי. 3, יופי. ד' ר' י' פתח. דרי. עכשיו, אני לא רוצה שתיתנו לי דוגמאות עם יידיש פולנית או אוקראינית, כי אתם יכולים להגיד ביינר, עצמות, אבל אנחנו מדברים על סטנדרט יידיש, וביידיש זה ביינר, אז לא. אודר פלייש. פלייש, כן, גם לא, כי זה פלייש. אז עוד דוגמה עם I. טייר. מה זה? טייר, דיר. טייר זאת אומרת דיר או יקר. ת' י' פתח, עין ר'. זהו. אז צריך להתרגל כששומעים את הצליל I, בסטנדרט יידיש, כן, לא בדיאלקט, אז שמים פתח. אז, כן, יש שאלות? כן, זאת ויקטוריה. מתי אנחנו נגיד שמילים כפוסקייט, שיינקייט כותבים בלי פתח? זה אנחנו נגיד כאשר אנחנו נדבר על יוצאים מן הכלל של שמות עצם מופשטים, abstract nouns, אבל זה עוד לא הגענו לזה. אז פשוט עד עכשיו שתדעו שלא כל כך הכל פשוט, כמו שאנחנו חושבים. אף פעם לא הכל פשוט, אבל אם הולכים לפי הסדר באופן סיסטמטי,
בסוף זה נעשה פשוט. אני לא רוצה להכניס את הקייט ואת ההייט וכל זה, כדי לא לבלבל. עוברים לקומבינציה עוד קומבינציה עם האות י'. תשאירו מקום בצד ימין בשורה החדשה בשביל הקומבינציה, ואני נותן לכם קודם דוגמה, ואני שואל איך הייתם כותבים את זה, ואיך הייתם אומרים את זה. לעוף, אנחנו אומרים פי, למד, יוד, עין, נון. איך אומרים לעוף ביידיש? פליין. פליין. עכשיו, היוד הזאת היא לא יוד רגילה, כי אנחנו מרגישים שיש מין אקצנטואציה, ולכן שם כן יש חיריק תחת היוד. למה? מכיוון שיוד ועין זה דיפתונג. אז את המילה, אם לא היה חיריק, אם לא הייתה נקודה תחת היוד, היינו כותבים יוד עין, היינו צריכים לקרוא לזה פליין, כדיפתונג, פליין. אבל ברגע שאנחנו שוברים את הדיפתונג, אנחנו שמים נקודת היוד, ומבטאים אותה עם אקצנטואציה, אז זה יהיה פליין. כן? אתם מרגישים שלא אומרים את זה ביחד, לא אומרים פליין, אלא אומרים פליין. זה שתי הברות. איך אומרים הברות? כן? איך אומרים הברות באנגלית? מה? סילבל. סילבל, כן. אז אם היינו אומרים פליין, זה הברה אחת, אבל בפלי אין, זה שתי הברות, והחיריק עושה את זה. ולכן היוד, הקומבינציה זה, קודם היו שני יודים, עם פתח, בלי פתח, עכשיו זה יוד עם חיריק מתחת. אז יש לנו דוגמה אחת פליין, עוד דוגמה, לא קל, כי אין כל כך הרבה, אבל יש פה ושם. לתת דוגמה? כן. כן. תכתבו ריש, וו, יוד, קוף. אוי. אם לא היינו שמים נקודה תחת היוד, היינו צריכים לקרוא את זה רויק. אבל המילה היא רויק. רויק. שוברים, רויק, שקט, כן? רגוע. אז שוברים את הדיפתונג, זה לא אוי, זה לא רויק, אלא זה רויק, ושמים נקודה תחת היוד. עוד דוגמה, זוהי מילה שאפילו אני לא משתמש כמעט, אבל בשביל הדוגמה, יש לכם מילון אצל מישהו שם? כן. תחפשו את המילה, אם יש במילון, שריין. כפועל, כוורב. שאלה אם יש במילון. איזה מילון יש לך? לי יש את המילון החדש, יידיש אנגליש ורטרבוך. של ויינרייך. And this is the לא book. של ויינרייך, זה... It's tough? כן, כן. איזה מילה? שריין. יכול להיות שאין, כפועל. שין א' ר' י' חיריק עין נון. אין. אין. כן, יש. יש. באיזה מילון? במילון הזה של... זה בעצם מבוסס על היידיש פרנסויזיש ורטרבוך. כן. אוקיי. של... ומה ההסבר בשריין? זה ארגות וזה מילון. אז הם כותבים פה דון.
טוב, נכון. הביטוי ביידיש, שריע טויפטוג, כן? זאת אומרת, השחר עולה, כן? אז זהו, אני לא רציתי ללמד אתכם את המילה, אבל בגלל החיריק. אז שריע. אגב, הם מציעים כאן שתי אופציות. אופציה אחת עם שני יהודים, ואופציה אחת עם יוד עם חיריק. כן. עם שני יהודים? כן. מה, שריין? זה כתוב שריין שווה... לא, זה שריין. זה שריין. לא. באותה מילה בדיוק. כן. כן. שווה מה? שריין שווה שריין, כמו שאנחנו אומרים, כאילו שזה בעצם אותו דבר. עם שני יהודים לא מנוקד, שווה שריין עם יוד אחת עם חיריק. טוב, אני את המילון הזה לא כל כך מכיר, אני נשאר באופציה שאמרנו עם היוד הראשונה, עם החיריק תחת היוד. אוקיי. כן, אוקיי. אין הרבה מילים, ולכן נאלצתי לחפש, אבל יש עוד, אבל זה מספיק. אז, ועכשיו, אני חושב, אם אין לנו עוד קומבינציות, אני מניח ש... רגע, אז האם זה שריין או לא, זה תראה, מתי שיש חיריק תחת היוד, זה שובר דיפתונג, אז זה שריין. אם לא היה נקודה, היינו קוראים שריין. אוקיי. שריין, אז האקסנט הוא על היוד. טוב, נדמה לי שגמרנו עם היהודים. ויוד עם חיריק כמו יידיש, יידן וכולי. נכון, אז יש לנו עוד קומבינציה, אבל פה יש טריק קטן. כן, איך אני אגיד? כן, נכון, יש, איך נקרא לדבר הזה, במילה יידיש, אנחנו כותבים, תלכו לשורה חדשה, יוד יוד ופיריק תחת היוד השנייה, ד' יוד שין. זה שם השפה, יידיש. למה יש נקודה תחת היוד השנייה? תכתבו מול יידיש שכתבתם ביידיש, מול זה תכתבו איך שכותבים באנגלית, ואז תבינו. Y-I, כן? Y-I-double-D-I-S-H. כשאתם מסתכלים על הכתיב באנגלית של המילה יידיש, אתם רואים ששני היהודים זה לא אותו דבר. ה-Y זה קונסוננט, נכון? כן. והיוד הלבד בלי, היוד השנייה זה E. ואני חושב מה להגיד, מיהו הקונסוננט ומיהו ה-E שם, כן? טוב, כנראה שזה מין יוצא מהכלל בראשית מילים ביידיש, כשיש שני יודים, אבל הצליל הוא לא A ולא I, אלא Y. אז אחד זה קונסוננט, והשני זה סתם ואול. ואני חושב שבזה גומרים את הקומבינציות עם היוד, ואנחנו עוברים לאות חף. לגבי אות חף, קורה מה שאמרתי עם האות חטא. האות חף עם נקודה היא רק במילים מהקומפוננט העברי. כן? אם אני כותב כושר, אז יהיה דגש בכף. ואני לא יכול לכתוב כושר בקוף, כי ביידיש אנחנו שומרים על הכתיב של השפה העברית,
של המילים העבריות. שומרים על הכתיב כמו בעברית. אז יש כף עם דגש ששמורה רק למילים עבריות בתוך יידיש, כאשר הצליל הוא ק. עכשיו, כף בלי דגש, היא אות ששמורה, לא תמיד, אבל למילים סלאביות. תנו דוגמה של מילה ביידיש עם האות כף. לא כל כך פשוט. ויכטיג? יפה. זה לא יודע אם זה סלאבי או לא סלאבי, אבל זה גרמני דווקא. אז ויכטיג. וו, י', כף, ט', י', קוף. עוד דוגמה? איך? חמרס. כן, חמרס, זאת אומרת, עננים של גשם. כף, מם, א' פתח, ר' עין סמך. ויכול להיות, כנראה שחמרס זה מילה סלאבית. ויקטוריה, מה את אומרת? כן, זו מילה סלאבית, אבל לא מרוסית, מפולנית, אוקראינית. סלאבית, לכן אמרתי סלאבית. אז חמרס, וניתן עוד מילה עם כף בהתחלה, שהיא סלאבית, חולייבה. חולייבה. כף, א' קמץ, למד י', עין, ו' עין, ואני לא יודע רוסית, אז ויקטוריה תסביר מה זה. גם לא מרוסית. מה את אומרת? זה לא מרוסית, זה מפולנית. זה לא מרוסית? זה מפולנית אולי? פולנית. כן? חולייבה? ענת יודעת פולנית? כן, נכון, אני מדברת. יפה. רוסית, גם רוסית אני מדברת. טוב, אז תסבירי בבקשה מה זה חולייבה. אז חולייבה זהו החלק העליון של הבוט, של איך אומרים בעברית? בוט? של המגף. של המגף. במגפיים יש החלק שהוא דומה לנעל, ויש איזה טובולרי כזה כלפי מעלה, זה החולייבה. גפה. איך? יש הסוליה והגפה. יופי, אז למדתי מילה. אז זאת הגפה, זאת אומרת, הטיוב הזה, כן, שמתלבש על הנעל של הבוט, של המגף. אוקיי. גמרנו עם מגף, הכף. סליחה, מגף או מגפה? לא, מגף. מגפה זה לא קשור. מגפה זה משהו אחר. מגף. אז עברנו, זה לא קשור למגפה, אני חושב. גמרנו עם הכף, הולכים לאות למד, שם אין לנו שום בעיה, כי למד זה למד, חוץ מלהזכיר שאם אתה בא מפולין, כן, ואתה רוצה לבטא מילים ביידיש שקשורים לפולנית, אתה לא תגיד אני מלודג', אתה תגיד אני מרוג'. זאת אומרת, בפולנית כותבים את האל עם קו אלכסוני קטן שחוצה את האל. אבל ביידיש אין שום הבדל. אז זה לודג', כן, דוגמה, ואיזה דוגמה שאתם רוצים, כן, נוספת, עם למד. כן? לופט. תיתנו דוגמה נוספת. לופט. כן, רק שיש עוד אות שלא ראינו. בסדר, לופט, אוויר. כן. ועוד דוגמה, בלגן. בלגן, נכון. זו מילה... זו מילה ביידיש? כן, אומרים הבלגן, יכתבו בלגן,
ואל תשכחו שיש א' עם פתחים, בלגן 3 א' עם פתחים. מעניין אם זה נמצא במילון כלשהו. תסתכלו אם יש לכם שם מילון. טוב, גם בעברית, כן? זו מילה שלקחו אותה גם לעברית, ואני מניח שגם ליידיש. כן, זה נמצא. זה נמצא, ואיך הם מסבירים את זה? מס, בדלם, uproar. אוקיי, מס. כן. אוקיי, בסדר. גמרנו עם הלמד. הולכים לאות מם, שגם איתה אין שום בעיה, רק אני מזכיר שיש מם סופית, כן? ביידיש יש כמו בעברית מם סופית. דוגמה, נגיד אדם שלא יכול לדבר, שטום, כן? שטום. אילם, שטומר, שטום. אז אם כותבים שטום, אז זה עם מם סופית, לא עם מם רגיל. גמרנו עם הלמד, גמרנו עם המם, נון. גם עם האות נון אין שום בעיה. ולמען הסדר, תיתנו דוגמה עם האות נון. נודניק. נודניק, בדיוק. נודניק, נכון. כן, אז נודניק, כן. שנירל. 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 שנירל זה חוט קטן, כן? חוט קטן לקשור משהו. שנירל. ריש למד בסוף. שין נון יוד, ריש למד בסוף. אוקיי. בפולנית שנור. לא, שנור בפולנית וגם ביידיש, אבל שנור בפולנית, ביידיש, אולי גם בפולנית, למשל, the umbilical cord, של אישה שיולדת, זה השנור, כן? או חוט עבה. זה חוט עבה, לא, כן. השנור. וגם שנור זה, בענייני משפחה אני מתבלבל תמיד, כן? מי זה השנור? זה... קלה. זה קלה? כן, כן. זה קלה. אוקיי, גמרנו גם עם נון, סמך. אנחנו מתקרבים לסוף, אבל עוד יהיו דברים. סמך אין שום בעיה, כן? אבל, בסדר, אני אתן לכם דוגמה עם סמך, ובינתיים אנחנו נלמד עוד משהו על האלמנט העברי בתוך יידיש. דוגמה עם האות סמך, בצורה פונטית, כותבים כמו ששומעים, בלבוס. בלבוס. בית א', פתח, למד עין, בית א', קמץ, סמך. כן? בלבוס, עם בלבוס קרה מה שקרה, עם מה שסיפרתי לכם בפעם שעברה, עם המילה תומר. כן? שבעברית זה היה תומר, ואחר כך שכחו. בבלבוס עדיין זוכרים היום, ואומרים בלבוס, ואפשר לכתוב בלבוס פונטי שווה לבעל בית, או בעל הבית. זאת אומרת, ביידיש אפשר לכתוב בשתי הצורות, או בצורה פונטית, או בעל בית, או בעל הבית. עדיין לא שכחו שבלבוס בא מן העברית. בתומר כבר שכחו. אז במילונים, במילון של ויינרייך נדמה לי, זה גלייך ברכתי, קוראים לזה. וזה אותה זכות. אפשר לכתוב ככה, או אפשר לכתוב אחרת. או פונטי, או בכתיב עברי. אבל אם כותב בכתיב עברית, צריך דגש בתוך הבית, לא? לא, זה מה אתה לא היית בשיעור הראשון? לא היית. היית? כן. אני אמרתי, דבר ראשון, באות בית אין נקודות ביידיש.
שום אבל- נקודה. אפילו גם אם... לא במילים העבריות. אוקיי. אין שום נקודה. יש רק הרפה, אלוות וחבר ודבר כזה. אוקיי. סמך, וכאן אנחנו מגיעים לאות אולי הכי חשובה ביידיש, כי היא עושה בעיות לצברים. אני לא יודע, גם לאירופים מסוימים. האות עין. הצליל ביידיש זאת האות עין. הבעיה עם עין, שבגרמנית יש הרבה עינים, וכאשר כותבים מילה ביידיש, שאולי מקורה בגרמנית, בסוף מילה אנחנו לא שמים עין. ניתן דוגמה. איך אומרים להגיד ביידיש? זוגן? זוגן. אנחנו לא כותבים זוגן, אנחנו כותבים זוגן. זין א' קמץ, ג' נון סופית. לא זוגן, מכיוון שזה לפי מודל בגרמנית. והאורתוגרפיה המודרנית ביידיש מתרחקת מהשטנץ הגרמני, כי אין צורך. כי אנחנו ביידיש לא אומרים זוגן, אנחנו אומרים זוגן. עוד דוגמה עם עין. גשיכטה? גשיכטה, יפה. ג' עין, שין, י' כ', ט' עין. אסן? סליחה? אסן? to eat? לא הבנתי. אסן? Essen. אסן. אסן, אסן זה משהו אחר. עין, סמך, נון סופית. שביט. מכיוון שאנחנו היום ביום השואה, זה לא בדיחה, זה דווקא דבר עצוב. שמעתי פעם סיפור שילד שיושב לארוחת צהריים, שואל את האמא שלו, כן, wer hat geharget die Jiden? כן? מי הרג את היהודים? והאמא עונה לו בזמן הארוחה, אס מיין קינד. כן? כן. עין. אז אתם צריכים להיזהר, להוסיף בסוף עינים איפה שלא צריך. לפעמים צריך. כאשר בשם של פועל יש עין, יש אומרים שזה שורש סלאבי. ויקטוריה, מה את אומרת על זה? אני לא הבנתי לאן את מתכוון. אז העניין ככה, כשאנחנו מדברים על פעלים, זהו, הבנתי, כן, זהו, הבנתי. מה? תסבירי לכולנו מה שהבנת. כן, אני פשוט חושבת על הדוגמה. כמו תמיד, כאשר צריך דוגמה. אז תסבירי. שזה בתוך השורש, כן, שבדרך... בתוך השורש. זאת אומרת, כשיש באינפיניטיב, בשם הפועל, כן? פועל הוא כזה, פועל, זוגן, זינגן ודברים כאלה, אם יש עין, אז אומרים שזה שורש סלאבי. כן, אבל למשל במילה... כן, אני פשוט מחבר... כן, למשל במילה ז'לבן, ז'לבן, בדיוק. ז'לבן, שם יש שום עין. זאת אומרת, איך נסביר את המילה ז'לבן בעברית? לא לחסוך, אלא... וואו, זו מילה קשה להסבר. מישהו נגיד שלא זורק חתיכת לחם שהוא לא אוכל, ואיל ז'לבן. כי הוא חוסך אותו, כי הוא... ויקטוריה, תגידי משפט ביידיש עם ז'לבן, בבקשה. לא קל? לא קל.
לא קל. אז אני אנסה להגיד משפט עם ז'לבן. נגיד ככה, warft nicht arois, הוא לא זורק, בדל סיגריה, פיקלך ציגרטן. weil ז'לבת זי, כי חבל לו על החתיכה הקטנה אפילו, כן? הוא חוסך אותם, חבל לו עליהם, כן? אז ז'לבן. פה אנחנו אפילו עולים על עוד קומבינציה של אותיות בשביל הצליל ז'. ז'לבן, אנחנו כותבים זין שין, א' פתח, למד עין, וו עין נון סופית. כן? אז איך ז'לבה, דו ז'לבסט, ז'לבת, כן? שם העין לא זורקים אותה, כי הוא חלק מהשורש הסלאבי. כן. עזבנו לרגע את העין, וסמך עין פי. הגענו לאות פי, שיש שני סוגים. איפה שהפי יש לה נקודה בפנים, זאת האות פי, זה הצליל פי. פי, אות פי עם נקודה בפנים. זה הפיפרנוטר שקודם הבאנו כדוגמה ליוד. פיפרנוטר הולך תמיד עם נקודה בפי. אות פי, אבל בלי נקודה, זה הצליל F. ולכן כדי להבדיל ביידיש בין הצליל P לצליל F, אז ה-F כותבים פי, קוראים לה פי, כותבים את האות פי, אבל עם רפה למעלה, עם פתח מעל לאות פי. ולכן כשאני כותב ביידיש את מילת היחס פון, אז תמיד כל פעם שהצליל הוא עם F, אז יש מין מינוס מעל לפי, פתח מעל לפי. עכשיו, כשאני לוקח טקסט ביידיש ליד, אם אני רואה מילים שצריכים להיות עם פי, ואין פתח על הפי, זה סימן שהם לא מקפידים על האורתוגרפיה המודרנית ביידיש. כן? ניתן דוגמאות לפי. בבקשה. פר. איך? פר. כן, שוב, מילת יחס. בסדר. פר. פי עם רפה, א' פתח, ריש. תנסו למצוא שם עצם. פויגל. פויגל, יפה. אז פי, וו, יוד, גימל, למד. פי עם רפה למעלה. עוד דוגמה אחת. Legal. פליגל, כנפיים. פי, רפה למעלה, למד, יוד, גימל, למד. אנחנו מתקרבים בצעדי ענק לשלב הבא שאני אתחיל להכתיב לכם טקסטים ספרותיים, ואז אני אבדוק איפה אתם עושים שגיאות. אז גמרנו עם הפי, גמרנו עם הפי, צדי. כן? צדי אין שום בעיה. צדיק זה צדיק, והיא טובה גם למילים בעברית, וגם מהקומפוננט העברי, וגם למילים בקומפוננט אחר ביידיש. אז בכל זאת ניתן דוגמה אחת או שתיים עם צדיק. צווי. צייט. צווי אמרנו כבר לדוגמה אחרת. עוד דוגמה? צייט. צייט, זמן. צדיק, שני יודים פתח, מתחת ליודים וטט. עוד דוגמה אחת. צוונציק. אני אתן דוגמה.
שאתם לא תיתנו, ובינתיים תדעו עוד מילה ביידיש שאתם מכירים משפות אחרות. צרמוניה. צרמוניה, צרמוניה, צדיק עין ריש עין, מם א' קמץ, נון יוד עין. ועוד דוגמה מאוד דומה ולא לבלבל בין הדוגמאות, עוד דוגמה, ואתם לא תדעו מה זה. אולי ויקטוריה תדע. צירבניה, צדיק יוד, ריש עין, וו, א' פתח, נון יוד עין. מי יודע, אם ויקטוריה יודעת, תחכי רגע, מי יודע מה זה צירבניה? מה זה צירבן, שזה שם הפועל. אנה צריכה לדעת, לדעתי. מי, אנה? אני לא יודע, בפולנית יש צירבניה? יש צירב? אני לא יודע. כי ברוסית... טלאים. כן, יש. מה זה? טלאים. פץ', טלאים, טלאי. עוד, זה קרוב, אבל אני עוד מעט נתווכח על זה, כן? עכשיו אני אסביר מאיפה אני יודע. צרובניה, כן? צרובניה זה בלבוסה עושה? הבלבוסטה, נכון. לא בלבוסטה, אלא בלבוסטה. זאת אנה? מי אמר לי את זה? כן. אנה. כן. נכון, בלבוסטה עושה. מה היא עושה? מתקנת בגדים. אבל איך? הצירבניה זה סוג מסוים של תיקון. טלאי. טלאים. לא, זה לא טלאי. יש חור, שמים חתיכה, לא. כמו שמתקנים גרביים, עם חוט עם שתי וערב. מי זה בלה? כן. נכון. מאיפה את יודעת? כי הייתי רואה את אמא שלי עושה את זה. בדיוק. ואני הייתי רואה את הסבתא שלי עושה את זה. כן, צרובניה. אז דוגמה, יש גרב, כן, היו תקופות שלא זרקו גרביים עם חורים, ולא הלכו לקנות חדשים, כן, אלא לקחו גרב עם חור, הלבישו את הגרב על כוס, נכון. ואז ראו בדיוק את החור, ואז שתי וערב, כן, משמאל לימין, מימין לשמאל, מקדימה אחורה, והיו עושים רשת עם חוט ומחט. זהו. גמרנו עם הצדיקים, קוף. טוב, עם קוף אין שום בעיה. צריך רק לדעת, כששומעים את הצילק, שזה לא כף מתוך מילה מן העברית. אז זה כבר עניין של to discern, כן? לדעת להבחין. גמרנו צדיק קוף, ריש, שום בעיה, שין. הנה עוד מעט נגמור, ואז אני אתפוס אתכם עם ההכתבה והשגיאות שלכם. שין, שני סוגים. שין עם נקודה ימינה, בדרך כלל לא כותבים אותה, כן? זה השין, כן? אז תנו דוגמה עם שין, עם הצליל ש. שריי. שריין, בואו נגיד, שם הפועל לצעוק, שריין, שין ריש, יודיות פתח, לא לשכוח את הפתח כששומעים איי, עין נון סופית, שריין לצעוק. עוד דוגמה, אבל עם מילה מהקומפוננט העברי. שלמזל? בסדר. שלמזל, נעזור אותו לרגע, נחפש דוגמה אחרת, כי אז נכנסים איך כותבים וזה. עוד דוגמה מהקומפוננט העברי. שאלות ותשובות. שיילס ותשובות. לא שאלות ותשובות, אלא שיילס ותשובס. ואז איך כותבים שיילס ותשובס? כמו בעברית. נכון. שאלות ותשובס, תשובות. את המילה און באמצע,
3 מילים, שאלות, און, מילה שנייה, תשובות, מילה שלישית. שיילס ותשובות, אז יש לנו כבר 3 דוגמאות, ואפשר לעבור לשין השנייה, שזה מה שאנחנו קוראים סין. שם ביידיש כן שמים נקודה למעלה מצד שמאל. כן? מצד שמאל, שזה סין. ולמעשה זה קיים רק במילים מהקומפוננט העברי. דוגמה, אתן דוגמה, אתחיל בדוגמה, למשל השם סורה, שרה, שין נקודה למעלה מצד שמאל, ריש ה'. עוד דוגמה, אבל לא של שם, אלא לא קל. זה לא נדיר, אבל לא, סטטיסטית אין הרבה אולי, ולא משתמשים הרבה באיש. כן. ששון. איך? ששון ושמחה. שושן ושמחה. טוב, נגיד שזה יידיש, אבל זה כל כך עברית. אני צריך משהו יותר יידישאי. לתת דוגמה? אני אתן? כן. טוב. כשבאים ואומרים לכם ידיעה טובה, איך אומרים ביידיש? בסורת. סורה. בסורה. סורה. בית שין שמאלית, זאת אומרת, שין עם נקודה למעלה מצד שמאל, וו ריש ה', בסורה. כן. ובמסגרת הדבר הזה, תרשו לי לספר לכם סיפור על אמרצים, בדיחה על אמרצים, כן? יש המורה שלי, פרופסור דוב סדן, הוא אהב מאוד לספר בדיחות על אמרצים, כאלה שלא יודעים יהדות, לא יודעים עברית. אז פרופסור סדן היה מספר שעם הארץ אחד שמע שיש תאריך בלוח העברי, 10 בטבת, 10 בטבת. אז ביידיש אומרים 10 בטבת. והמאורץ הזה נורא כעס. הוא אמר, מה שהוא ידע, אבל לא. הוא אומר, 10 is in Kasten. 10, שרה אימנו, כן? בטייבס, טייבה, הקסטן. 10 is in Kasten, darf ich fasten? כן? הרי ב10 בטבת שמים. זהו. קופרשין, תף. הגענו לאות האחרונה. 2 סוגים. יש התף עם הדגש, והתף בלי הדגש. ושתיהן רק במילים מהקומפוננט העברי. נתחיל בתף בלי הדגש. דוגמה, מילה מן העברית בתוך היידיש, שיש לה תף בלי דגש. כתיבה, כסיבה. איך? תפינס. לא הבנתי. תפינס. לא, שבתחינס יש דגש, כי זה ת. אני רוצה משהו בלי דגש, שזה מצלצל כמו סמך, כמו אס. סמך, אס, סליחה. אמש. כתיבה, כתיבה. טבע? כן. לא. מה זה טבע? טבע? כתיבה, שרייבן. אכסימה ונקסיבה טבע. אכסיבה, כן? בראש השנה, כשמייחלים, אז כותבים את התו בלי דגש, כן? או שבס, כן? כותבים שבת, אבל כמובן שביידיש, מכיוון שאין דגש בתף, אז
היא מצלצלת כמו סמך. ובן אמרה אמס. אמס, נכון? Mhm. אמס. בעברית אנחנו אומרים אמת, אבל ביידיש, מכיוון שמכאן אנחנו יכולים לפעמים ללמוד, הרבה פעמים אפשר ללמוד איך מנגדים בעברית, על פי איך שאומרים את המילים ביידיש. כן? נכון. למשל, נגיד שאדם אחד כועס על אשתו, והוא אומר לה, בהימה. זוהי מילה מהשפה העברית, בהימה, אבל למה בהימה? בעברית יש מתחת למם קמץ. אז לא עוד מעט, אבל נראה במשך הזמן, שתנועות גדולות בניקוד בעברית בסוף מילה, הופכות לאה. מילים, כן, שנגמרות בקמץ ה', ביידיש ההיגוי הוא אה. בהימה, בהימה, מלוכה, מלאכה, וכולי. יש עוד כמה סימנים כאלה. ושבס, כן, אומר לנו שלא מנגדים את התף בעברית. בעצם, שהחיינו וקימנו והגיענו לגמור את האלף בית, אולי עוד נשאר משהו שאני שכחתי, אבל אנחנו מוכנים עכשיו להכתבה. אני אכתיב לכם כמה שורות ביידיש, תקשיבו לקול שלי, איך אני הוגה את המילים, תכתבו את השורות, וויקטוריה תגיד לנו איך כל אחד, נלך לפי הסדר, איך כל אחד כתב, ונבדוק שגיאות. למה אני אוהב לבדוק שגיאות? כי ברגע שאנחנו נמצא שגיאות, אתם תלמדו לא לעשות אותם בפעם הבאה. אתם יכולים... או בפעם השנייה, או השלישית, או הרביעית, בסוף לא תעשו שגיאות. לכתוב את זה בצ'אט? אתם יכולים גם לכתוב את זה בצ'אט, כן? בצ'אט. יפה. אז ויקטוריה תוכל... אבל אי אפשר לנקד, לא נוכל לנקד. סליחה. לא, אז תכתבו את זה ביד. זה מה שרציתי באמת, חשבתי. אתם חייבים לכתוב את זה ביד. אני יכולה לכתוב את זה. כן, ויקטוריה, אחרת הם לא יכולים לנקד. והעיקר עכשיו זה לנקד. אני עכשיו מכתיב לכם, נדמה לי 4 שורות, מה שיר בגרמנית על עורך דין. יש ביניכם עורך דין? לא. אז אנחנו לא נעדים. כן. מה? אני עורך דין. אתה עורך דין. אז אל תיעלב, כן? את השיר הזה, אני לא מכיר את כולו, אבל רק את ההתחלה, לימד אותי חבר שנולד בלייפציג, הוא כבר לא בחיים, אבל לצורך התרגיל, אז אני אגיד את זה ביידיש, שזה כמעט דומה, אתם תכתבו, ואז נסתכל אם הייתה אסימילציה של האלף בית כמו שלמדנו, ואם לא, זה יהיה בהכתבה הבאה וכולי. אל תדאגו. שורה ראשונה. Ich bin ein Advokat. אדבוקט זה עורך דין. אותה שורה. Ich bin ein Advokat. שורה שנייה. Die Krume. אחר כך אני אסביר. Die Krume Linie mach ich gerade. אני חוזר על השורה השנייה. Die Krume Linie mach ich gerade. שורה שלישית. Die
gerade Linie mach ich krumm, אני חוזר על השורה השלישית, die gerade Linie mach ich krumm, שורה אחרונה, und ich kehr es wieder נקודה. עכשיו, ויקטוריה, נעשה מין סדר שלכולם יהיה הזדמנות להתלבט. איך שרואים אתכם על המסך, אני לא רואה אתכם, לא יודע אם אמרתי לכם, כן, שאני כמו אלוהים. אלוהים רואה ואינו נראה, אני נראה ואיני רואה, כן? אפשר לחזור על השורה האחרונה, בבקשה? כן. Ich kehr. איך? Ich kehr. Und ich kehr es Und ich kehr es אז למען הסדר הטוב, אם ויקטוריה רואה אתכם לפי סדר מסוים, אולי ויקטוריה תתני שורה אחת לכל אחד, תתחילי משמאל לימין, ונבדוק קודם כל את צריך להסביר. טוב, אז אני אסביר. Ich bin ein Advokat, אני עורך דין. שורה שנייה. Die krumme Linie, את הקו העקום, mach ich grad, אני מיישר. שורה שלישית. Die gerade Linie, הקו הישר, סליחה, die krumme Linie mach ich, die gerade Linie mach ich krumm, את הקו הישר אני מעקם, שורה אחרונה, הוא נחקר es wieder ואני שוב הופך את זה. גוד, אז... רגע, אז ויקטוריה, תתני לכל אחד להראות לנו איך הוא כתב, שורה אחרי שורה. אז שורה ראשונה, מי מתחיל? שלי, אדבוקט. כן. נשמע? או יותר נכון, ויקטוריה, תסתכלי, אם אין שגיאות, אז הולכים הלאה. אם יש, תגידי מה. האם אתה מוכן בבקשה להציג את מה שכתבת? אוקיי, אני לא רואה ככה. אוקיי, גוד. Ich bin ein Advo... יפה, מצוין, גוד. זה מלא? זה יפה, כן. גמרנו. אז שלי עבר בלי בעיות. הלאה, הבא. יפה. אז בלה בבקשה. השורה השנייה, אני רואה. עוד קצת למעלה. עוד. יפה, הנה. ליניה מחית, זה קצת... די קרומה, איפה די קרומה? גוד, יופי, כן, שוויה. מלא? ושורה שלישית, שאול בבקשה. איזה פסוק? די גרדה ליניה. מח איך קרום. שורה שלישית. דקה. יותר קרוב למצלמה. קצת קרוב יותר בבקשה. זה יותר טוב? יש הרבה שגיאות, אני יודע. כן. אני דווקא אוהב אלה שעושים... אל תשחק. הם יוכלו ללמוד. אלה שלא עושים שגיאות לא ילמדו שום דבר נוסף. כן. אוקיי. יהודית, האם את יכולה בבקשה להציג שורה שלישית? אוקיי. זקרה דליניה מח איך קרום. יפה, טוב, מצוין, גוד. אז אנה בבקשה. יש לנו עוד שורות, נכון? רביעי. כן, השיר או מה? טוב, אנה בבקשה, שורה הבאה.
אוי, סליחה. אנה, עוד פעם, אני לא שמענו אותך. אני beschreibe nicht. אוקיי, Ich גוד. beschreibe nicht. אוקיי, גוד. Ich nicht verstehen alles. Und ich kehre es wieder um. עכשיו, מה זה הפועל, וידר? אני מסביר. הפועל, הוורב, זה אומקרן, להפוך. אומקרן. Ich kehre es um. אומקרן זהו הפועל. אבל הפרפיקס אום קפץ. הוא קופץ במשפט. אבל קודם אמרתם שהיה שורה עם שגיאות. אז למה לא מתקנים? כי אני לא יכולה לתקן את זה ככה, סליחה, אני מצטערת. יותר טוב אם למשל דן או בלה או שלי או יהודית או מי שרוצה לכתוב בצ'אט איך צריך לכתוב נכון. אני בטוחה שבלה יכולה ו... לא, אבל בצ'אט אי אפשר בגלל הסימנים. זה יהיה בלי ניקוד. לא, זה לא טוב. אז אין בעיה. זה לא טוב. אז רגע, אז יש לי עצה. אז רגע, מי כאן יש לו השגיאות? מי? לשאול. שאול. אז שאול, תסתכל איך כתב את השורה שלך מישהו אחר. לא. I'm sorry. Look how someone else wrote correctly. Okay. And tell us what are your flaws. Okay. But I have to see what they wrote. שלי, אתה מציג דרך אגב יפה, אנחנו רואים מה שאתה... כן. אז... אין לי תנאי אור טובים, רגע. כן, אז מה קורה? אני בקושי רואה בעצמי. Yes, good. All right. לא צריך לראות. hold it still. שורה רביעית, בבקשה. שלי? שורה רביעית. That's it. Ich care. Boy. Es לא. שלי, לא. תוריד את זה בבקשה. לא, גוד, שקויר. אז זה יהיה עבודת הבית, אוקיי? בבקשה תשלחו לי מה שאתם עכשיו כתבתם, ואני אתקן את זה כי אנחנו לא כותבים עם שטומר א'. כן, אז בבקשה תשלחו לי כחלק מעבודת הבית, ואני אתקן הכל, ואני אכתוב גם מהיד איך צריך. אוקיי, אבל... יחווה אדום. הצעת יעילות. כן, יהודית יש שאלה, יהודית בבקשה. הצעת יעילות, אולי שכל אחד יבדוק איך במחשב שלו זה עובד, עם הקפסלוק והמספרים, או הקונטרול אלט והמילה. איך עובד הניקוד? כדי שבפעם הבאה נוכל לעשות בצ'אט. אוקיי. כל אחד עם המחשב שלו. אין לי מושג. אפשר לבדוק בגוגל. השאלה אם כולם קיבלו את הסימנים האלה, אם הם יודעים איך עושים את זה. זה בכל מחשב אחרת, זה תלוי איזה וורד יש לך. אוקיי, יהודית קיבלתי. אז האם יש לי מישהו מקבוק? מה יש? דן, טוב. דן, אתה יודע איך לכתוב במקבוק. ניגודים, יפה. לכל אחר אני אשלח גם כאילו אפליקציה, כן? היי גלסס. יפה, זהו. אז זה יהיה בגוגל זהו, בגוגל דרייב. עכשיו רגע, אני אומר שכדי לכתוב נכון צריך קודם להבין מה כותבים. האם להסביר עוד פעם, או אם מישהו לא מבין איזו שורה, לשאול ואז נסביר לו מה פירוש השורה. כולם מבינים את כל המשמעות של כל שורה? בערך, אז מה לא מובן בתוך כל אחת מהשורות? אני חושבת גם כעבודת הבית אפשר לבקש לתרגם את זה לשפה... אבל אני לא חושב
כל אחד כבר מוכן לתרגם. כדי להסביר, צריך להגיד, למשל, קרן לא כתוב ביחד, זה קר אס אז יש פה בעיה שאנחנו לא דיברנו עליה עדיין, כן? על פרפיקסים ופעלים וכולי. תגידי, ויקטוריה, האם כולם יוכלו לקבל את הצליל של מה שאמרתי? כן. כי זה הדבר העיקרי. אתם שומעים, הרי יידיש היא שפה פונטית, שכותבים אותה בערך כמו ששומעים. אז אם תשמעו אותי נכון, לפי הצליל של מה שאני אומר, אתם כותבים. אחר כך מסבירים יותר. אוקיי. טוב, כמה זמן יש לנו עוד, ויקטוריה? 25 דקות. כמה? 25 דקות. 25 דקות, אוקיי. אנחנו עכשיו מתחילים דיקטט, הכתבה. אני אכתיב לכם שיר, אבל הפעם נספיק רק בית אחד. איך שאתם שומעים אותי, אתם כותבים. זה אותו פרינציפ כמו קודם, ואחרי שיהיה לנו כל השיר, אנחנו נתרגם אותו וננתח. בינתיים, אתם, מי שמבין, מבין, מי שלא, מה שהוא שומע. תיקחו דף, ואני עומד להכתיב לכם דיקטט של אחד השירים הכי מפורסמים של אברהם סוצקבר. סוצקבר. שמזכירים את השיר הזה כל יום שואה, פעם בשנה, ולפעמים במשך השנה. הפעם, לא אתמול ולא היום, לא שמעתי אף שיר ביידיש, שזה סימן מעניין, כן? שפחות ופחות מזכירים שירים ביידיש. בשנים קודמות יכולת עוד לשמוע שיר במקור ביידיש ביום השואה. אתמול והיום אני לא שמעתי. לא ישבתי כל השעות, אבל שמעתי הרבה רדיו ולא שמעתי. אז לוקחים דף, ואתם כותבים את הכותרת, את השם של השיר, 3 מילים. אונטר, המילה הבאה, דיינה, יש 4 מילים. מילה שלישית, וייסה, וייסה? וייסה, לבן. וייסה, מילה אחרונה בכותרת, שטרן, כוכבים. אונטר דיינה וייסה שטרן. מתחת לכוכבים שלך הלבנים. אונטר דיינה וייסה שטרן. מתחת לזה אתם כותבים את שם המשורר. אברום, גם זה צריך לדעת איך לכתוב ביידיש. אברום, אברהם, סוצקבר, ולא כמו שהצברים אומרים, סוצקובר. השם שלו זה סוצקבר. עכשיו משאירים 2 שורות ריקות, ואנחנו מזכירים את השורות של הבית הראשון, 4 שורות. שורה ראשונה, שהיא כמו השם של השיר. שורה ראשונה, אונטר דיינה וייסה שטרן.
שורה שנייה. שטרק סו מיר, אני עושה בכוונה הפסקה בין מילים, שתדעו איפה נגמרת מילה, איפה מתחילה מילה אחרת. שטרק צו מיר דיין וייסה הנט. שורה שלישית, מיינה ורטר זיינן טררן. אני חוזר על השורה השלישית, מיינה ורטר זיינן טררן. שורה רביעית, וילן, רוצות, וילן, רואן, אין, דיין, הנט. עכשיו ננסה לפי הסדר, איך שאתם יושבים, כל אחד יקרא את 4 השורות ברצף, כן? פרופסור אפשר לחזור על שורה רביעית? מה? שורה רביעית לחזור. שורה רביעית, וילן, רוצות, וילן, רואן, אין, דיין, הנט. הראשון קורא את כל 4 השורות. ויקטוריה, תגידי מי. אוקיי, מי קורא את השורה הראשונה? מי רוצה? לא, את כל 4 השורות. את כל 4 שורות. מי רוצה? כן, כל אחד יקרא אותם, כן. את תגידי רק מי מתחיל. אוקיי, שלי, בבקשה. Unter deine weiße Stern streckst du mir dein weiße Hand. Meine Wörter, סליחה, מישהו אחר יענה. Meine Wörter, seine Tränen, seinen Tränen, willen ruhen in dein Hand. אחרי שלי מי עוד? אותו דבר. אנה, בבקשה. את מוכנה? ליינן, כן. Leinen. Unter deine weiße Stern streckt zu mir dein weiße Hand. Meine Wetter seinen Tränen. Werter seinen Tränen wild ruhend in dein Hand. האדם הבא. שכוח, ראיתי פשוט אני ראיתי את זה, שלשאול היו בעיות. שאול, האם אתה רוצה לנסות? רק השורה הרביעית בשורה האחרונית, I can't write that fast. אוקיי? אוקיי. זה בסדר? מצוין. זה בסדר? אוקיי. תקרא את כל 4 השורות. עכשיו, הפרינציפ, תשמע, הפרינציפ, למה אני מבקש שכל אחד יקרא, אני למד מהפתגמים באנגלית. The proof of the pudding is in the eating. בבקשה. אבל זה רק השורה הראשונה והאחרון. לא חשוב, תקרא את כל 4, ואיפה שיש לך קושי, ויקטוריה תעזור לך. השורה הראשונה. לא, אל תגיד, תקרא בלי להגיד שורה ראשונה, שנייה, כן. אין לי השנייה ואין לי השלישית. אין לך. כן, I can't write that fast. It's very fast. Yeah. זה היה מהר מדי. Yeah, next time what I'll do, I'll write it. אז חכה. אז אתה תקרא, אבל אחרי שכולם יקראו, בינתיים תשמע, ואולי תוכל להוסיף. אוקיי. אז אתה תהיה האחרון שיקרא. מי בא אחריך? אחרון חביב, טוב.
יהודית, האם את רוצה? לא, מה זה Unter רוצה? היא צריכה. נכון, בשביל זה אני פה. Unter deine weiße Stirn streck zu mir dein weiße Hand. Meine Wörter seinen Tränen willen ruhen in dein Hand. יופי, הלאה. נקסט. סליחה. כן. שורה אחרונה בבקשה עוד פעם. willen ruhen in dein... תפסנו אותך, את אמרת וילן, עין גרמנית, לא יידיש, וילן. אני יודע שקשה לך להגיד שני קונסוננטים ביחד. וילן. willen ruhen in לא dein וילן, Hand. לא וילן. כן. כן. הבא. דן בבקשה. דן, אנחנו לא שומעים כי צריך להדליק את המיקרופון. יפה. Unter deiner Wasserstern, strick zur Hand, meiner Trennen, Wallen ruhen in der Hand. כן, אצלך הצליל איי, וילן רואן אין דיין, שני יהודים עם פתח. כן. אוקיי, ויקטוריה, כשהיא תתקן באדום, אז תוכל לראות מה לא בסדר. מי עוד יש? ובלה, בבקשה. כן. טוב, האמת היא שרציתי לשיר, אבל הקול שלי צרוד מדי, אז אני לא יכולה. את יודעת את השיר, כן. כן. כולם יודעים, שומעים את זה, כן. Unter deine weiße Stirn streck zu mir dein weiße Hand. Meine Wörter, seine Tränen, willen ruhen in dein Hand. את המילה זיינן כתבת נון עין נון סופית? כן. כי לא שמעתי טוב. בסדר. עוד מישהו? זהו, ורק שאול, אם הצלחת, דקה בבקשה. הנה, אם הצלחת לכתוב עוד משהו. Unter deine weiße Stirn streckt zu mir sein weiße Hand. Meine Werte seine Tränen wollen ruhen in den Hand. דיין. בני יהודים פתח זה איי. דיין. Okay. ולא ולן, אמרת ולן, וילן. רוצים, וילן. וו, יוד, למד, נון, סופית. בהתחלה, למי שזה נראה לו קשה, סליחה. בסוף זה לא יהיה קשה. מה? יש לי שאלה. שאול, תגיד בבקשה, כמה מילים אתה מבין מהבית הראשון? 4. 4. השורה הראשונה, השם של השיר, 4 מילים. אבל אתה מבין, איזה בדיוק מילים אתה כן מבין? תבקשי שיתרגם. לא הרבה. לא הרבה. אוקיי, גוד. אנחנו נעבוד על זה. כן. בסדר. כמה זמן יש לך? אפשר עוד בית או לא? כן, יש לנו עוד 12 דקות. 12 דקות. אז הבית הבא, תשאירו 2 שורות רווח, כי זה בית שני נפרד. שורה ראשונה של הבית השני, זה, קומה, רגע, אם אני לא מתבלבל, כן, זה, קומה, טונקלט, זייר, פינקל. חוזר על השורה הראשונה, זה פסיק, כן? זה
dunkelt sehr finkel. שורה שנייה. In mein Kellerdicken Blick. אני חוזר על השורה השנייה. In mein Kellerdicken Blick. שורה שלישית. Und ich hab gar nicht kein Winkel. חוזר על השורה השלישית. Und ich hab gar nicht kein Winkel. שורה רביעית. sei zu schenken dir zurück. חוזר על השורה הרביעית. sei zu schenken dir zurück. ואני מתרגם. זה, ראה, תראה, es dunkelt sehr finkel. דונקל זה דנקל, איך זה באנגלית? דנקל, כן? יש? חשוך, כן? שלי אומר שלא, אוקיי. מה? מה את אומרת? אוקיי, לא, הכל בסדר, כן, נמשיך. זה ראה, es dunkelt, הייתי אומר בעברית, מתעמם, נעשה חשוך, זייר שלהם, פינקל, את הניצנוץ שלהם, את הבריליאנסי שלהם. ראה, הבריליאנסי של הדמעות, es dunkelt, נעשה מעומעם, נעשה יותר חשוך. איפה הדמעה הנוצצת נעשית פחות, עם פחות אור, שורה שנייה, in mein Kellerdicken Blick, in mein Blick, בליק זה מבט, במבט שלי, שהוא קלרדיק, מרתפי, המבט שלי הוא מבט כמו מתוך מרתף, מתוך סלר. שורה שלישית, und ich hab gar nicht, ואין לי kein Winkel, אף פינה. זה אותם, את הדמעות, zu schenken, לתת במתנה, דיר צוריק, לתת לך בחזרה במתנה. עכשיו נעשה אותו תרגיל של כל אחד קורא את כל 4 השורות, לפי הסדר, משמאל לימין או איך שלא יהיה. אוקיי. מי הראשון? אני חושבת שצריך להתחיל מבלה, כדי לתת לנו קצב. נכון. אולי אתם רוצים לשמוע את זה? יש לי הקלטה מאוד יפה, אולי אתם רוצים לשמוע? זה רק, אפשר, אבל בסוף כשלכולם כבר יהיה מוכר כל הטקסט. אני חוששת מהאיכות. האם את יכולה... אוקיי, בסדר. לא, כרגע לא, כי אנחנו בתהליך של לימוד טקסט. לא. זה לא טקסט קל. בלה, האם את יכולה לשלוח לי את זה ואני אעלה את זה לגוגל דרייב? בטח. אני חושבת שזה מעניין, תודה רבה, בלה. כן. אוקיי, זה... דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם, הטקסט הזה שיש לבלה, כי אני יודע מה יכול להיות לה ומה לא יכול להיות לה, הוא הטקסט המוכר בעולם שסוצקבר תיקן אחרי המלחמה. מה שאני מכתיב לכם זה על פי כתב היד
המקורי מגטו וילנה, שסוצקבר נתן לי ביד. צילמתי את זה, והחזרתי לו את כתב היד המקורי. והשינויים הם שינויים חשובים, שמשנים את הבנת השיר, איך שהוא כתב אותו בווילנה בגטו, לעומת מה שהוא תיקן אחרי המלחמה. ואנחנו נעמוד על זה, אבל אחרי שתכירו את כל המילים של השיר. אז בלה, תקראי ראשונה. אוקיי. בית השני. זה אסטונקלט זייר פינקל. לא פינקל. פינקל. בדיוק. Finkel. In mein kellerdicken Blick. Und ich hab gar nicht kein Winkel, sie zu schenken dir zurück. פה אנחנו מתעכבים עכשיו, את קראת יחוב גורנית, או קראת יחוב גורנית כאן וינקל? לא בטוחה, אבל זה שתי מילים. זה שתי מילים, כי אני הכתבתי כשתי מילים, כן, כן. וככה זה צריך להיות, אבל אם אנחנו כבר מדברים על זה, זה, איך אפשר להגיד באנגלית, פיצ'ור מעניין של שפת יידיש. אפשר לכתוב גורנית בשתי מילים, ואפשר לכתוב במילה אחת, גורנית, והמשמעות היא שונה. ונעמוד עכשיו על העניין. אם היינו כותבים במילה אחת, יחוב גורנית קיין וינקל, היינו צריכים לתרגם את זה, אין לי בכלל שום פינה. נכון? אבל אם אנחנו כותבים כפי שסוצקבר התכוון, ואני חושב שבכתב היד כתוב בשתי מילים, וניחוב גור ניתקאי וינקל, אתם שמים לב שהקצב הוא שונה. אם זה מילה אחת, וניחוב גור ניתקאי וינקל, כשזה שתי מילים, וניחוב גור ניתקאי וינקל. יש צזורה בין גור לנית. למה? מכיוון שגורנית כמילה אחת, זה כלום, שום כלום. אבל גור לבד, ואתם תמצאו את זה, אני חושב, במילון של אוריאל ויינרייך, המילה גור לבד, זו מילת הפתעה, מילת פליאה. למשל, אם אני אומר ביידיש, איך אס שטיינר, אני אוכל אבנים, גור אונציין, בכלל בלי שיניים. איך אפשר לאכול אבנים בלי שיניים? אז הגור הזה, אני מתפלא שאני מסוגל לאכול אבנים בלי שיניים. כן? ואפשר להשתמש בגור בלי ענית. יחס שטיינר, גור אונציין, בכלל בלי שיניים, מילת פליאה. אבל כשהיא באה ביחד עם ענית, זה שום כלום. גורנית, זה מילה אחרת, משמעות אחרת. אז איך תתרגם את זה? ואני בכלל, אין לי אף פינה, אבל המשמעות של פליאה, כן? הרי אני רוצה לתת לך את המילים שלי שהן דמעות, אבל וואלה, אין לי פינה. זה תרגום שאולי בשפה, בעברית, אי אפשר לתת לו ביטוי מבחינה נפשית. מה? אני מסביר את עצמי? כן. יש משמעויות שאין להם, במקרה הזה, אין להם ביטוי בעברית. אבל ביידיש, כשאתה משתמש במילה גור כמילה פליאה, היודע יידיש מיד חש את הפליאה בלי ש... אולי הוא מוסיף את המילה, בכלל אין לי, אבל זה יותר עמוק מזה.
זה פליאה פנימית. טוב, מי קורא אחרי בלה? אני חושבת שאף אחד... סליחה, לאנה יש שאלה. אנה בבקשה. יש גם גורנישט. גורנית וגורניש זה אותו דבר. אותו דבר. כמילה אחת, ניט ונישט, זה הבדל בין דיאלקטים פולני וליטאי. זה לא. הבעיה פה זה האם זה מילה לבד גור, או ביחד עם גורנית. אז משמעות שונה. תודה. אז עכשיו כבר 3:30, ואני לא הבנתי לגבי עבודת הבית, מה צריכים לעשות? זהו, אז לגבי עבודת הבית יש לכם, מה שכתבנו לכם אתמול, פון בריסק ביסטריסק, קוטה פיקסה ביצין ביסק, לכתוב את זה ביידיש, כן? כן. והעניין, ההכתבה שלנו היום, אולי תבדקו אותה בבית ותנסו לתקן את עצמכם, כן? עד כמה שאתם יכולים, ואז תשלחו את זה עד מחר בערב. זהו. אפשר לבקש ממך משהו, פרופסור שיינטוך? תמיד, כן. אם יש לך את הצילום של כתב היד של סוצקבר? פה העניין הוא קצת מסובך. אני קיבלתי ממנו את כתב היד, צילמתי והחזרתי לו. תראו, לגבי סוצקבר פה הסיפור הוא מסובך מאוד. אני כתבתי 200 עמודים על פי... אתם שומעים? כן. שומעים? כן. אני כתבתי 200 עמודים על פי כתבי היד של סוצקבר מגטו וילנה, וכשרציתי להכניס את זה לדוקטורט, הוא אסר עליי לצטט אפילו פסיק מכתבי היד המקוריים. הוא אמר שהוא יהיה מוכן שאני אכתוב עליו, אבל רק לפי הדפוסים, מה שהוא הדפיס אחרי המלחמה. אני כתבתי על זה מאמר שלם באקדמיה אדו, איך הייתה הפגישה שלנו עליהם. אני אמרתי לו, אני לא יכול. מבחינה מתודולוגית, הדוקטורט שלי מסתמך רק על כתבי יד אותנטיים מאותה התקופה. אז הוא אמר, אם ככה, אתה תכתוב לי מכתב התחייבות, שבדוקטורט שלך לא יהיה אף פסיק מכתבי היד המקוריים, ואני הייתי צריך לזרוק, לא להכניס 200 עמודים שכתבתי על שירתו בווילנה, על פי כתבי היד. יש לי פיצוי בשביל זה. מה הוא? יש לי מכתבים בכתב ידו שאני יכולה להעלות. גם לי יש. יש לי 2 גלויות בכתב ידו עם חתימתו. כן. ואני אשלח לכם למייל. בסדר, לי יש התכתבות שלו, אחרי זה, איפה שניסיתי לשכנע אותו, שצריך לכתוב על שירתו בווילנה, על פי כתבי היד המקוריים, מפני שמבחינה מתודית, אני רוצה לבדוק את התגובה היהודית בזמן אמת, תחת שלטון הנאצים, אין דרך אחרת. יש לי אולי יותר מ-40 עמודים של התכתבויות על העניין הזה. בסוף הוא הרשה לי לכתוב מאמר על השיר שלו דר צירק, לפי כתב היד המקורי שהוא נתן לי. איך אומרים? החיים הם לא פיקניק. זהו. אז אתם תבדקו את כל הדברים שעשינו היום, תנסו לשפר אותם ביחד עם הפומבריסק ויסטריסק, ותשלחו לוויקטוריה. אני מאוד אוהבת לקרוא כתב יד. גם אני אשלח. לא, זה כשלומדים איך לקרוא כתבי יד, זה הדבר הכי מרתק, מכיוון שאז רואים את המקור, ולא מה שתקנו הסופרים אחר כך, כן? אני רק עכשיו סיימתי לקרוא 20, דרך אגב, 20 עמודים של כתב יד של סוצקבר, וכתב יד שלכם זה ממש מתנה בשבילי, תודה. אני מחכה. מתי השיעור הבא? מתי השיעור הבא בדיוק? ביום 52. אבל
כדאי שניפגש 10 דקות קודם כדי לקשקש. אם יש שאלות, דברים. יום חמישי, 10 דקות לפני 2, והשיעור מתחיל ב-2. כן, ותבדקו בבקשה גוגל דרייב, יהיו דברים חדשים. טוב, זהו? Schönen Dank. תודה לכם. Seid gesund. דנק. Seid gesund. כן. זהו.